שלום ולרי, יועצת בית הספר שלנו. מה שלומך? בסדר גמור, תודה. אנו חברי קבוצת אריאל שרון, חלק מפרויקט לב"ק מרשתים את השכונה. הקבוצה שלנו חקרה על בית הספר אריאל שרון. התוצר הסופי שלנו הינו רעיון עם יועצת בית הספר. תרשי לנו לשאול אותך מספר שאלות. איזה מקום הכי אהוב עלייך בבית הספר? יש הרבה מקומות, קודם כל באמת החדר שלי, כי באמת מתרחשים פה הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד מפגשים והרבה מאוד תהליכים נעשים כאן. אני אוהבת מאוד כניסה לבית הספר, כי כל פעם משתנה, מתחלפת לפי הנושאים, לפי הפרויקטים, וככה זה תמיד משמח אותי להיכנס ולהתרשם כל פעם מחדש מהתפאורה ומהדברים שככה ילדים מכינים. מה התחביב שלך? אני אוהבת ים, חוף הים, אני אוהבת לקרוא ספרים, אני אוהבת גם לרקוד. כן. בשבילך, ומה המקום האהוב עליך בעיר? אני במקור מראשון לציון, ומאוד הקשרתי לחולון. מאוד אוהבת את חולון, למרות שאני לא כל כך מכירה אותו. ומה המקום הכי אהוב? אני חושבת שכל מקום שאני נמצאת בו וטוב לשם, הופך להיות למקום אהוב שלי. אז כמו בית הספר, או כמו מקומות אחרים שעבדתי בחולון. תודה. בתור תלמידה, איזה שיעור הכי אהבת? ספורט. היה אז שיעור מלאכה. טוב, אנחנו, כן, טוב, לא יצא לכם להיות בשיעורים כאלה, אבל גם ביולוגיה, שפה, לפעמים, כן. תודה. בתור מורה, איזה שיעור הכי אהבת ללמוד? ללמד? אני מאוד אוהבת ללמד חשבון. בהסמכה, יש לי תעודת הוראה ומורה בחשבון. אז אני מאוד אוהבת את המקצוע הזה. אבל בתור יועצת אני מלמדת כישורי חיים, שגם שיעור מאוד משמעותי בעיניי, ואני מאוד נהנית להיות בשיעור הזה וללמד וככה להרגיש שנעשים שם דברים מאוד משמעותיים ויסודיים, שנותנים לכם כלים בסופו של דבר להתמודד עם החיים האמיתיים. ממתי ידעת שאת רוצה להיות יועצת ואיך בחרת תפקיד זה? וואו, זו שאלה קשה, אבל אני חושבת אני ידעתי די ככה לאורך כל הדרך, כשסיימתי את בית הספר ובחרתי ללמוד חינוך בתואר ראשון, אז באמת היה ברור שבעצם שהעתיד המקצועי שלי יהיה קשור לכל מה שקשור לחינוך, לייעוץ. אז בחרתי, כבר בבית ספר ידעתי שאני הולכת להיות יועצת. תודה. 9. מה לדעתך מייחד את בית הספר שלנו? וואו, יש הרבה מאוד דברים. קודם כל הפרויקטים. זה משהו מאוד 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 ייחודי, ייחודי לא רק ברמה של חולון של בית הספר, אבל גם ברמה הארצית. וגם כל מה שקשור ללמידה וכל מה שקשור איפה שאנחנו נמצאים, זה מיד הופך את המקום למקום מיוחד יותר, טוב יותר, נכון? אנחנו מאוד תמיד נוטים לחשוב על המקומות האלה כמקומות הכי יפים והכי טובים. אז זהו. מה תפקידך העיקרי? בתור יועצת? כן. קודם כל לדאוג לרווחה נפשית, לאקלים הבטוח והמוגן, שתרגישו טוב, שתבואו לבית הספר ותחייכו. ותבואו לבית הספר ושתסיימו אותו בסוף היום תגידו, איזה כיף היה לי, איזה נעים היה לי. שיחקתי עם החברים והייתי שמח, והיה לי את כל מה שיכולתי לחלום ויכולתי לבקש מהיום הזה שיביא. זה גם ככה לדאוג לכם, שאתם ככה לעזור לכם ברגע שאתם צריכים אותנו, ברגע שאתם צריכים אותי, להיות שם במקומות איפה שצריך מצד אחד, אבל גם להיות במקומות האלה
של שמחה, של אושר, של כיף, של תענוג, וככה גם להכין לכם את הדברים האלה, כי זה מאוד מאוד כיף לראות אתכם באמת נהנים, ובאים בשמחה וברצון לבית הספר. תודה. מה את מאחלת לתלמידי בית הספר? אני מאחלת, קודם כל כמובן, הצלחה בלימודים, כי זה משהו שהמטרה של בית הספר הוא בעצם ללמד אתכם, להביא אתכם להישגים, ולפתוח לכם שערים, דלתות ככה, באופק ככה להתקדם בעתיד. וגם ככה, שתהנו, שתקייפו, שתעריכו כל רגע שזה מביא אתכם. כי הזמן רץ, ואתם לא תשימו לב שתמצאו את עצמכם כבר בסוף ו', אחר כך בסוף י"ב, ובעצם המטרה שלנו שתרגישו, שתזכרו את התקופה הזו כתקופה הכי כיפית והכי טובה בחיים שלכם. תודה רבה לוי, ושיהיה לך יום נפלא. תודה רבה לכם.